עוד מעט, מאיה תשאיר לנו את השיר The Climb שם, וזה לא חשוב מה יש בצד של השיר, שבגדול מתרכז בעיקר על הדרך שבו אדם עובר על מנת להגיע לאן שהוא רוצה ללכת. הדרך זה בעצם, זה הרוב בהשגת המטרה, כי זה הניסיון, ההצטברויות של החוויות, הבחירות שלך. I can almost see that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost in all directions. My face shaking, but I gotta keep trying, gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometime you're gonna have to lose. In about how fast I get there, in about what's waiting on the other side. I'm facing the chances I'm taking, sometimes may knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know when, but these are the moments that I'm gonna remember most. Yeah, just gotta keep going, and I gotta be strong. There's always gonna be another mountain, I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle, sometime you're gonna have to lose. In about how fast I get there, in about what's waiting on the other side. It's a climb. אני לא יודע מאיפה הוא קיבל את זה, אני אומר. ממש לא. אבל בכל מקרה, אני רוצה שתדע שאני אוהב אותך וגאה בך בטירוף, גם אם יכול להיות שאתה לא באמת אח שלי. בתור האח הגדול שלו, צפיתי בו גדל ומתפתח מהתינוק של המשפחה לאיש קטן ומדהים, שתמיד מתחשב באחרים. עכשיו יש כמה תכונות שמייחדות אותו. הוא חרוץ בטירוף, לעולם לא מסיר מטלות לדקה האחרונה. הוא פרפקציוניסט, הוא חייב שהכל יהיה מושלם. והוא פשוט ילד מבריק. אסף, אני מאחל לך שלעולם לא תשתמם, תמשיך להיות אותו ילד נדיב, רגיש ומיוחד שאתה עכשיו. שלעולם לא תוותר על החלומות והמטרות שלך, שלעולם לא תשכח שאני האח האהוב עליך, ושאתה תמיד יכול לפנות אליי בשביל כל דבר, ושתדע שאני תמיד אהיה כאן בשבילך. אני אוהב אותך ובאמת גאה להיות האח הגדול שלך. אתה גדול. טוב. אין לי כוח לבלבל בשכל, אחרי כל הברכות האלו, של כולם. זה פשוט יסכם, ואני אוהב אותך במזל טוב. הכל מגיע לך מזל טוב ענקי, אחר כך מגיע לך ברכה על החיים.
אז כפי שאתה יודע, אנחנו האחים הקטנים והקרובים ביותר. שנינו עושים את אותם החוויות ביחד בפעם הראשונה. כמו למשל, טיסה לחו"ל. היא הייתה גם הראשונה וגם הכי טובה. יתם ויניב כבר טסו, ואנחנו היחידים שבאמת התרגשו מהטיסה עצמה. אסף הלל, אתה אח מתוק, מתחשב וחכם, ואני גאה בזה שאתה אחי. אני יודעת שמדען אתה רוצה להיות, וכך גם תהיה ותצליח. אני מאחלת לך חיים קלים, אבל לא יותר מדי, ושתצליח בלימודים, אני יודעת שתצליח, ושפשוט תהנה מהחיים. אוהבת מאוד, מאיה, אחותך היחידה והאהובה. אחים יקרים, משפחה יקרה, לא, וחברים טובים. תודה רבה שבאתם לחגוג ולשמוח איתי. היום הגעתי לגיל המצוות, עליתי לתורה ונהניתי נורא. שימו לב שיצא לי מין חרוז תפוז בלי ששמתי לב. רק חבל שדודיי שבחול לא יכלו להגיע, ושדודי דני, זכרונו לברכה, לא נמצא איתנו כאן כדי לשמוח איתי. היה לי קצת קשה להתחיל בכתיבת הברכה, ולכן אני יניב עזר בי. אתם יודעים שבאנגלית אומרים responsible, מה שאומר אחריות, בא מהשורש בעל יכולת להגיב. לעומת זאת, בעברית אומרים אחריות מהשורש אחר, מה שאומר שבישראל זורקים את האחריות על האחרים. אז עכשיו, כשהגעתי לגיל המצוות, אני רוצה לשאוף להיות responsible ולא אחראי שמשליך אחריות על אחרים. במהלך הבגרות הקצרה שלי, נתקלתי בקשיים רבים, אבל בכל זאת הצלחתי להתגבר עליהם, וכך צברתי ניסיון והתחזקתי. כיום אני חגורה כחולה בג'יג'יצו, מקום ראשון עם הציונים בכיתה, ואתלט לא רע. שימו לב שיצא לי עוד פעם מין חרוז תפוז בלי ששמתי לב. הצלחתי להגיע להישגים אלה גם בזכותם של אחיי והוריי, סביי וסבתותיי, ושאר משפחתי וחבריי היקרים, אשר מלווים אותי ומעודדים אותי לכל אורך הדרך. אני אוהב לשאול את כולם הרבה שאלות, אבל במיוחד את אבי, הוא תמיד עונה לי ואני תמיד שמח לשמוע את תשובותיו, ובגלל זה אני יודע די הרבה. גם קיבלתי המון גנים מאמי היקרה, למשל, אני אוהב לצייר, להביע את עצמי כמו שצריך ולעזור להמון אנשים. כפי שכולכם יודעים, אני הכי צעיר והכי מפונק במשפחה. לפי דעתי, יש בזה רק יתרונות ומלא מהם, אך אני אגיד רק כמה מהם. אחיי יכולים להגן עליי, הם יכולים לעזור לי ולשמש לי כדוגמה אישית. לדוגמה, יותם ויניב תמיד עוזרים לי בשיעורי בית, מחזקים ומחשלים אותי. ומאיה גורמת לי להרגיש חזק. סתם. ומאיה היא מאיה. מאיה היא אחותי הגדולה, ובלעדיה לא הייתי יכול לשרוד במשפחה. חוכמת חיים של סבי וסבתותיי וסיפורים מרתקים ויפים שעליהם גדלתי עוזרים לי היום להכיר את עברי ולעצב את זהותי. אני שייך למשפחה גדולה, אוהבת ומחבקת מכל הצדדים, מבני דודים שגדלתי לצדם ומכיר אותם כמו כף ידיי, ואפילו שאני רק בן 13 יש לי המון חוויות וזיכרונות מלהיות בקרבתם. תודה רבה מקרב לב לכולכם שהקשבתם לי. אוהבת כולם, ואני מקווה שאתם נהנים, ותמשיכו ליהנות ולאכול. תודה שוב מקרב לב שבאתם לכאן לכבד אותי ביום זה. ביי, תנו.